שלום וברוכים הבאים לשיחת בוגר, אני תומר קשי, והיום יש לי את הזכות לארח את פרופסור אלי וקסמן, בוגר מחזור. היי, מה שלומך פרופסור? בסדר גמור, תודה תומר. איזה כיף שאתה כאן. פרופסור וקסמן הוא פיזיקאי תיאורטי מהבולטים בישראל, ראש המחלקה לפיזיקה של חלקיקים ואסטרופיזיקה במכון ויצמן למדע. הוא גם מוביל את פרויקט אולטרסאט, שתכף נדבר עליו, טלסקופ החלל הישראלי הראשון שעתיד להמריא עוד כשנתיים ולפתוח חלון חדש להבנת היקום. מעבר למחקר המדעי, הוא גם תורם לזמנו ברמה הלאומית, כיהן כמדען הראשי של הוועדה לאנרגיה אטומית, ועמד בראש צוות המומחים שייעץ למל"ל בתחילת מגפת הקורונה, שם הפכת למפורסם, רואה אותך הרבה בטלוויזיה ובחדשות. אז איזה כיף שאתה כאן. נחמד להיות פה. תגיד, היית מעורב גם במדע הכי בסיסי, ועדיין, וגם בהחלטות לאומיות. מה יותר, איפה האקשן? האקשן הוא בשני המקומות, אבל הוא מסוג מאוד שונה. ברור שבהחלטות הלאומיות יש הרבה לחץ והרבה אחריות, וצריך לעשות דברים מהר יחסית, וצריך לדאוג ליכולת להשפיע על מקבלי החלטות. במדע זה עולם אחר, סקלת זמן הרבה יותר איטית, האתגרים הם שונים, מחקר בסיסי, אתה רוצה לקחת סיכונים מאוד גבוהים, ללכת לכיוונים מאוד ספקולטיביים, ולוקח הרבה זמן לבדוק אותם, ואתה באינטראקציה עם קהילה בינלאומית של מדענים שהם מאוד ביקורתיים, וזאת הדרך שבה הדברים הנכונים מתגלים. במקרה של קבלת החלטות ברמה לאומית, אתה לא רוצה לקחת סיכונים מאוד גדולים, אתה רוצה לבחור את הדברים שהם הכי סבירים ושהכי הגיוני שיביאו לתוצאות טובות. אתה צריך לעשות את הכל מהר, ואין זמן לתקן טעויות במשך שנים. כמו הסגר בקורונה. למשל. איך נשאבת לזה בכלל? מכיוון שעבדתי עם מערכת הביטחון לאורך הרבה שנים, בכל מיני תפקידים, הכירו אותי במל"ל, וגם הכירו צוותים שעבדתי איתם וריכזתי אותם במשך השנים. וכשהיינו בתחילת המגפה, והיו אי ודאויות גדולות, ולא היה ברור למערכת, לאנשים, מה הולך לקרות ולמה, אז הצעתי והם ביקשו מהמל"ל שנרכז צוות שיעזור להם לנתח את המצב ולקבל החלטות מושכלות. ומכיוון שהיו אנשים שעבדו עם המערכת למשך שנים, ועבדתי איתם, אז אפשר היה להקים מהר מאוד צוות מאוד מקצועי שיתמוך בתהליך. מעניין. אז בוא נעזור, אני שאלתי אותך מהאמצע, בוא נתחיל מההתחלה. איך התגלגלת בעצם לעולם שאתה בו נמצא היום? תמיד ידעת שתחקור את התחום של כאילו פיזיקה, חלקיקים וכו' וכו'? תמיד ידעת בכלל שתהיה חוקר? אני חושב שמגיל מאוד צעיר, בבית ספר יסודי או תחילת התיכון, היה לי ברור שזה הדבר שהכי מעניין אותי, ובייחוד פיזיקה, גם מתמטיקה, בהתחלה לא הייתי בטוח מה יותר מעניין אותי, אבל הרעיון הזה שאפשר להבין את כל מה שקורה מסביבנו, את כל התופעות שאנחנו רואים באמצעות חוקים מאוד בסיסיים ומשוואות פשוטות יחסית שמתארות את הכל, זה היה דבר שנראה לי מאוד מעניין, כן, כבר מאז חשבתי שזה דבר שאני ארצה לעשות. אוקיי, אז בעצם זה היה מזמן, כנראה לפני, לא יודע כמה שנים, סיימת את שירות הקבע, נכון? והדבר הראשון שעשית זה בעצם דוקטורט? את שירות הקבע סיימתי בקמ"ג, בדימונה, אחרי שסיימתי את הדוקטורט תוך כדי השירות. תוך כדי. כן, הדבר הראשון שעשיתי היה לנסוע לפוסט-דוקטורט בפרינסטון. זה האינסטיטוט? באינסטיטוט פור אדוונס סטאדי, נכון. זה שם איינשטיין לימד או היה? שם איינשטיין היה, לימד, ועוד מדענים יהודים מפורסמים כמו פון נוימן ואחרים, שאוניברסיטת פרינסטון לא הסכימה לקבל אותם בסוף שנות ה-30, כשהם ברחו מאירופה בגלל אנטישמיות, והקימו מכון אחר ליד האוניברסיטה שקלט אותם.
זה הסיפור של האינסטיטוט? זה הסיפור של האינסטיטוט, כן. והיום זה כאילו מכון, נכון, המוביל בעולם ביפר, לכל מה שקשור לפיזיקה של חלקיקים. אני חושב שבדברים שקשורים לאסטרופיזיקה הוא מאוד חזק, בדברים שקשורים לתורת שדות סטרינגס הוא מאוד מאוד חזק. פיזיקת חלקיקים של ניסויים של מאיצים ודברים כאלה, אין שם בכלל פעילות ניסויית. אז הוא לא המרכז של הפעילות הזאת. זה צרן. נכון, כן. אז... כן, אז בסוף השירות הייתי צריך, זו הייתה נקודת החלטה משמעותית של האם להיכנס לתעשיית הייטק בארץ, זה היה עולם אחר ממה שהיום, כן? זה עולם אחר לגמרי, אבל כבר גם אז היו סטארט-אפים וזה התחיל הגל הזה, או ללכת לאקדמיה, והחלטתי אז ללכת לאקדמיה, זאת אומרת, לנסות ללכת לאקדמיה. אוקיי, אז פוסט דוקטורט באינסטיטוט. נכון. ומשם הגעת פשוט משם מכון ויצמן, כן. אוקיי. ואז מה הדברים הראשונים שלהם הסתכלת? זאת אומרת... כשחזרתי לארץ. כן. אז גם זאת הייתה נקודת החלטה לאן לחזור, לעברית, תל אביב, מכון ויצמן. החלטתי ללכת למכון, למרות שבמכון לא הייתה מחלקה לאסטרופיזיקה אז. היו שם שני אנשים מאוד חזקים, אבל לא הייתה מחלקה. והחלטתי ללכת למכון, כי הערכתי מתוך מה שהכרתי, שזה המקום שיאפשר לעשות דברים גדולים. ולעשות דברים חדשים ולבנות דברים חדשים, וזה בהחלט הייתה החלטה נכונה. אגב, למה? זאת אומרת, מקומות אחרים, לא יודע, בעברית או בתל אביב, גם יש מחלקות, הן פחות מאפשרות? אז מכמה סיבות. המכון מאוד מאוד תומך במדענים חדשים וביוזמות חדשות שרוצים להרים. אם אתה מגיע עם יוזמה מאוד חזקה, מדעית, אז התשובה תמיד תהיה, אוקיי, בוא נעשה את זה, נמצא את הכסף אחר כך, נדאג לזה. כמו לבנות לוויין. כמו לבנות לוויין, כן. זה ברור שזה לא היה קורה בשום מקום אחר. ורק המכון הוא מתנהל בצורה הזאת, גם כנראה כי יש לו יותר משאבים, הוא מצליח לגייס יותר משאבים, וגם כי זאת הגישה של כל המערכת, האדמיניסטרטיבית, רואה את התפקיד שלה בדיוק כדי לאפשר את הדברים האלה. זה חלק אחד. חלק שני, במקומות האחרים שהיו מחלקות מאוד מבוססות, הרבה יותר מבוססות, ברור שיותר קשה לעשות מהפכה. כן, היכולת השפעה היא יותר קטנה כשאתה, היא יותר גדולה כשאתה מקים משהו. נכון. אגב, זה בכל התחומים ככה? זאת אומרת, המכון לעומת אוניברסיטאות אחרות? שספציפית בתחום הזה, הפיזיקה... המכון הוא, בניגוד לאוניברסיטאות, יש לו רק מדעי טבע, כן? ומתמטיקה. אני חושב שזה בגדול זה נכון לכל התחומים האלה. אוקיי, אז הגעת, בחרנו במכון. כן. פרופסור צעיר. כן. הדברים הראשונים שעשיתי היו קשורים לחלקיקים באנרגיות גבוהות, שזאת אחת השאלות שעדיין פתוחה. יש חלקיקים ביקום שהם באנרגיות שהם 10 ב-20, 21 אלקטרון וולט, שזה בערך פי 10 בשמינית, יותר גדול מהאנרגיות הכי גבוהות שאנחנו מייצאים פה על כדור הארץ. אם אנחנו, אוקיי, בסדר. והשאלה איפה מייצאים חלקיקים כאלה, מה התהליך שעושה את זה, מה המקורות שלהם, והאם מעורבת שם פיזיקה חדשה, מה שנקרא, אם יש תהליכים של פיזיקה שאנחנו לא מכירים, כי אנחנו לא מגיעים לאנרגיות האלה, אלה שאלות פתוחות, וזה היה אחד הנושאים שעבדתי עליו לאורך כל השנים, וגם עכשיו אני גם קצת מתעסק בזה. אחת השאלות המרכזיות הייתה איך אפשר לגלות סימנים לבדוק מודלים שמציעים. איך שאתה מוציא מודל לייצור של החלקיקים האלה, איך נבדוק אותו. אחת הדרכים לבדוק אותו זה על ידי גילוי של נייטרינים, שזה אלה חלקיקים לא טעונים,
חתך הפעולה שלהם לאינטראקציה מאוד נמוך, הם חלקיקים כאלה שנוצרים בשמש, עוברים דרך כדור הארץ בלי לעשות אינטראקציה כמעט, ואז אומר היתרון הוא שהם יכולים להגיע מכל מקום ביקום אלינו, פחות או יותר בקו ישר, ואם אנחנו נגלה חלקיקים כאלה באנרגיות מאוד גבוהות, אז כנראה אנחנו גילינו את המקור של החלקיקים המאוד מאוד אנרגטיים שנוצרים ביקום. אז רגע, הסבר ללא פיזיקאים. כן. אוקיי, ניטרינים בשונה מניוטרונים, נכון? זאת אומרת, ניוטרון זה החלקיק הלא טעון שחלק מהאטום. נכון. ניוטרינו, זה חלקיק אנרגיה, זה מקרינת בטא או זה משהו כזה, נכון? אם אני זוכר מהתיכון. הוא נפלט גם, נכון, בבדיחת בטא, כן? ככה גילו אותו. אוקיי. זאת אומרת, ככה גילו שהוא חסר, כי היה חלקיק שברח ולקח איתו איזושהי אנרגיה, הייתה אנרגיה חסרה, וככה הבינו שמשהו בורח משם. לקח הרבה שנים עד שצריכו לגלות אותו, ממש כשהוא פוגע בחלקיק אחר ויוצר קרינה. אז עד אז בכלל לא ידעו שיש חומר כזה. נכון. ואז אמרו, הנה, יש חומר כי יכול לפגוע בחלקיק אחר ולייצר... נכון. או להיפלט, אוקיי. כן. אבל שוב, המחקר זה כאילו, מסתכלים על חלקיקים באנרגיות גבוהות. מה זה חלקיק באנרגיה גבוהה? זאת אומרת... אנחנו לא יודעים איזה חלקיקים אלה. יכול להיות שהם פרוטונים, יכול להיות שהם גרעינים כבדים. ויש גם כאלה שמשחקים עם תיאוריות שזה חלקיקים שאנחנו לא מכירים. אני פחות מאמין בזה, אני חושב שזה כנראה פרוטונים או אולי גרעינים קצת יותר כבדים שמואצים באיזושהי דרך מאוד יעילה שאנחנו עדיין לא מבינים לאנרגיות מאוד מאוד גבוהות. איך בכלל יודעים שיש חלקיקים כאלה באנרגיות גבוהות? יש חלקיקים באנרגיות גבוהות בתחום מאוד רחב של אנרגיות שמסתובבים בחלל. באנרגיות שהן נמוכות יחסית, אנרגיות שמגיעים אליהן במאיצים בכדור הארץ, השטף של החלקיקים האלה הוא מספיק גבוה שאפשר לשלוח לוויין לחלל, ושהוא ימדוד אותם, שהם יפגעו בו והוא ימדוד אותם. באנרגיות שאנחנו מדברים, השטף הוא מאוד מאוד נמוך, אז אי אפשר לשלוח לוויין מספיק גדול שיצליח למדוד אותם. ומה שעושים, מודדים אותם דרך זה שהם פוגעים באטמוספירה. חלקיק מאוד אנרגטי כזה שהוא פוגע באטמוספירה, הוא מייצר מה שנקרא מקלחת של חלקיקים פחות אנרגטיים שמתקדמים באטמוספירה, וכשמתקדמים באטמוספירה הם גורמים לפליטה של קרינה, אז אפשר לגלות או את הקרינה שנוצרת כשהשאוור הזה מתקדם באטמוספירה, או על ידי גילוי של השטף של החלקיקים המשניים שפשוט פוגעים בקרקע. וזאת הדרך שאנחנו יודעים שהחלקיקים האלה קיימים. אוקיי, אז בעצם אנחנו קלטנו קרינה מהקרקע, ואז אנחנו אומרים, הקרינה הזאת היא בעצם מגיעה מחלקיק עם אנרגיה מאוד גבוהה שפגעה באטמוספירה, אז לכן אנחנו מבינים שיש חלקיקים גבוהים, עם אנרגיה גבוהה. נכון. אוקיי. ומכיוון שאנחנו מגלים אותם בדרך העקיפה הזאת, אנחנו לא בטוחים מה החלקיק שפגע בהתחלה באטמוספירה. ויש איזו הנחה שזה חלקיקים שנוצרו מהתפוצצויות של כוכבים, או איזה דברים כאלה, או שזה אין קשר בין הדברים? אז אני לא יודע להגיד שאין קשר. אנחנו יכולים להראות, זה אחד הדברים שעשיתי, משיקולים מאוד בסיסיים של פיזיקה, שמקור שיכול לייצר חלקיק באנרגיה כזאת, צריך כנראה להיות מסוגל לייצר אנרגיה בקצב שהוא, נאמר, גדול מקצב הייצור של האנרגיה של השמש, פי 10 בחזקת 14 או 15. אוקיי. אפשר להסביר למה משיקולים מאוד יסודיים, אם רוצים לבנות מאיץ של חלקיקים שיביא לאנרגיות האלה, אז הוא כנראה צריך לייצר אנרגיה בקצב הזה שאמרתי, פי 10 ב-14-15 מהשמש. אוקיי, אז השיטה שמשעות מייצרות אנרגיה כנראה לא מספיקה, ולכן זה חייב להיות תהליך... משהו אחר. אוקיי. משהו אחר מאוד אנרגטי, הוא כנראה משהו אלים וקצר, כי אין מקורות כאלה שחיים להרבה זמן, זה כנראה לא נמצאים. אז צריך להיות איזשהו אירוע, אולי התנגשות של כוכבים, אולי... בלייה של איזשהו חומר על ידי חור שחור, משהו מהסוג הזה, שאירוע חולף קצר יחסית, שמייצר הרבה מאוד אנרגיה, ומייצר את החלקיקים האנרגטיים האלה. הבנתי. אז בעצם המחקר, כנראה המחקרים הראשונים שעשית בתוך פרופסור צעיר בוויצמן, זה התחומים הללו. זאת אומרת, להבין, אוקיי, חלקיק כזה, מה יכול להסביר בכלל את ה... נכון. איך אפשר לייצר אותו? איך אפשר אולי לייצר אותו? ואיך אפשר לבדוק את התיאוריה הזאת? אז זה מחקרים תיאורטיים,
חושבים, מייצרים מודלים, וכאילו בסוף זה המאמר, נכון? זה המאמרים, ואז זה מניע פעילות ניסיונית מאוד משמעותית. אוקיי. ברגע שיש ניבוי שאומר, אוקיי, אפשר למדוד את החלקיק הזה ככה או ככה, אז אפשר לעשות ניסויים כדי לבדוק את זה. הבעיה היא שהניסויים האלה מאוד קשים. אני התחלתי עם הנייטרינים, זה חלקיק שבחלק מהמודלים, וגם באלה שאני חושב שהם נכונים כנראה, כשמייצרים את החלקיקים המאוד אנרגטיים, גם מייצרים נייטרינים כאלה, והנייטרינים האלה מגיעים אלינו, ואם נצליח למדוד אותם, אולי נדע להצביע על המקום שממנו הם הגיעו. אבל בשביל לגלות אותם, הם עושים הערכה של כמה חלקיקים כאלה ייוצרו במשך חיי היקום, וכו'. אז אתה מגלה שאתה צריך גלאי שהוא במשקל של גיגטון. אוקיי. למה הקשר במשקל הגלאי לכמות הגילוי שלו? זאת אומרת, זה עובד? מכיוון שהחלקיקים האלה, הנייטרינים, הם עוברים דרך חומר כמעט בלי לעשות שום דבר, וההסתברות שהם יתנגשו עם משהו מאוד קטנה. ככל שיש לך יותר חומר, אז ההסתברות שהחלקיק יעשה אינטראקציה ותגלה אותו עולה. אוקיי. אז אם אתה אומר, יש לי ככה וכך חלקיקים, ואני רוצה נניח 10 התנגשויות בשנה, נגיד, שאני אוכל לגלות, אז אתה צריך גיגטון של חומר. יש לך גיגטון של חומר, אז בתוכו יהיו נניח 10 אינטראקציות בשנה. הבנתי, והגלאי הוא בעצם חומר שאמור לספוג. זה גלאי אופטי או זה משהו כזה, נכון? זה חומר. אז הוא חומר שצריך לספוג, אבל הוא גם צריך להיות שקוף. כי איך אתה תראה שקרה משהו בתוך החומר, הנייטרין ייפגע, יש נניח איזה אלקטרון או משהו כזה, ואז הוא נע בתוך החומר ופולט קרינה. הקרינה הזאת אנחנו יכולים לגלות. אוקיי. אז החומר הזה, הגיגטון צריך להיות שקוף. יש גלאי כזה? זה לא נשמע משהו ש... אז בנו. בנו גלאי כזה, בקוטב הדרומי. הוא הראשון, הוא נקרא אייסקיוב. אייסקיוב. אייסקיוב, כן. זה שם טוב. בדיוק, נכון, זה קיוב, כי זה באמת, האמת זה לא בדיוק קיוב, אבל זה... אבל זה באייס. זה באייס. זה עמוק בתוך הקרח, 3 קילומטר בתוך הקרח. הכניסו גלאי אור בעצם, פוטומולטיפליירס. קדחו והכניסו אלפים של פוטומולטיפליירס כאלה לתוך הקרח. הקרח בעומק הזה הוא מאוד נקי ואין בו בועות, וגם הוא מסנן, מכיוון שאתה 3 קילומטר בתוך הקרח, זה מסנן כל מיני חלקיקים אחרים שמגיעים מלמעלה מהאטמוספירה, ובנו גלאי כזה בדיוק בשביל לגלות את הדברים האלה. בזה עסקת? אז אני, כמו שאמרת, פיזיקאי עיוני, התיאוריות, הפרדיקציות, חלק דחפו, חלק גדול מהדחף לבנות את הקילומטר הזה, ולא משהו יותר קטן, היה מהערכות האלה של כמה נייטרינים אנחנו נצטרך לגלות. נו, והיום זה תופס נייטרינים? כן. אוקיי. בערך 10 בשנה, כמו שחשבנו. אז בעצם מה הבנו מזה? שיש כאלה? שא' שיש כאלה נייטרינים, ב' שכנראה התהליך שמייצר את הקרינה, את החלקיקים מאוד אנרגטיים מייצרת באמת גם נייטרינים. הבעיה היא שעם 10 נייטרינים בשנה זה עדיין קשה לעשות באמת עבודה אסטרופיזיקלית. הדיוק הזוויתי של הגלאי הוא גרוע. כלומר, כשהנייטרינים מגיע אנחנו יודעים את הכיוון שלו בערך, לא בדיוק. ואז כשמסתכלים בשמיים באזור הזה של האי ודאות, יש שם מה שתרצה. גלקסיות וכוכבים וכל מיני דברים, אז אנחנו לא יודעים להגיד, זה המקור. צריך, כדי שיהיה לנו מספיק סטטיסטיקה שנוכל להגיד, זה המקור, אנחנו צריכים גלאי שהוא גדול פי 10. תמיד צריך עוד תקציבים. אני הייתי בטוח שבאקדמיה אין הרבה תקציבים. זה לא כך יקר הגלאי הזה. כמה? 100 מיליון דולר. 100 מיליון? או נגיד, טוב, עם ההסעות, אנשים תלוי איך סופרים, נגיד 200 מיליון דולר, זה הגלאי. סכומים אסטרונומיים. מאיץ חלקיקים עולה מיליארדים. אוקיי, נכון, נכון. אז כן. אבל זה דבר שקורה עכשיו. אוקיי. עכשיו מרחיבים את הגלאי הזה, וגם בונים גלאי דומה בים התיכון. אפשר לעשות דבר דומה בים. בעומק של הים, גם כן המים הם מספיק נקיים. שם יש בעיות אחרות. בים יש יסודות רדיואקטיביים שדועכים, הם מייצרים אור, לא חשוב, זה... אבל אפשר לבנות זה גם בים, ובונים בים התיכון גלאי כזה, גם, הוא כבר הגיע לגיגטון, והתוכנית היא גם להרחיב אותו ל7-8 גיגטון, גם את הגלאי בקוטב להרחיב למשהו כמו 10 גיגטון, ואז באמת נוכל לבדוק את ה... לתפוס כבר יותר נייטרינים בשנה. נכון. אוקיי. עם דיוק זוויתי יותר טוב, כלומר נדע מאיפה זה הגיע. כן. מבין.
וזה לקח בערך 20 שנה, אבל זה נשמע... מאז שדיברנו על זה. כן, כי זה גם דברים של העולם האמיתי. זה לא רק לחקור ולייצר את המאמר, אחר כך גם כשהכל ברור, ויש מניואל של איך לבנות את זה, מי שצריך לבנות את זה, זה מורכב. זה מורכב, וזה חלוסי. את התקציבים, וכן, נכון. אוקיי, אז בעצם עסקת ועוסק בזה לא מעט, ואיך המחקר הזה התפתח לאורך השנים? או דברים שאתה, כן, שאתה התפתחת לאורך השנים. אחרי הייתה תקופה די ארוכה, של 10 שנים שעסקתי בזה הרבה פחות, כי זה היה ברור שכדי באמת לעשות התקדמות, צריך לבנות, צריך למדוד, ואז אחרי שנבנה ונמדוד, אז בואו נדבר שוב. עכשיו אני חוזר לזה קצת, כי הגלה היא מגלה, ויש הרחבה, אז יש סיבה לחזור לזה. אז עכשיו רק אני חוזר לזה. בדרך עברתי לדברים קצת אחרים, גם כן באנרגיות גבוהות, אבל שונים מהדבר הזה. אולי נרחיב על זה? על מה, דברים אחרים? כן, זה מעניין. אותי זה מעניין. אוקיי. אז אחת השאלות שגם כן מאוד מעניינות באסטרופיזיקה, זה איך כוכבים מתפוצצים. בגדול אנחנו הבינו כבר לפני הרבה שנים, שכוכבים מסיביים, כשהם גומרים לשרוף את הדלק הגרעיני שלהם, השמש שורפת מימן להליום, וזה מה שמייצר את האנרגיה שמאזנת את עיבוד הקרינה של השמש. השמש שורפת מימן להליום, זה כאילו הפוך מביקוע גרעיני. נכון. נכון? זה פיוז'ן? פיוז'ן, נכון. אוקיי, זאת אומרת, החום של השמש זה תהליך שכאילו, ההליום הופך למימן ומשחרר אנרגיה החוצה. הפוך, המימן הופך להליום. סליחה, המימן הופך להליום ומשחרר אנרגיה החוצה. נכון. אוקיי. והכיוון הזה של החיבור של גרעינים, הוא משתלם, הוא משחרר אנרגיה עד שמגיעים לברזל. מהצד השני... כי ברזל הוא הכי יציב? הכי יציב. אוקיי. מהצד השני, אתה מקבל אנרגיה שאתה מפרק. פצצה גרעינית, פלוטוניום, אורניום, יסודות מאוד כבדים, אתה מפרק אותם, אתה מקבל אנרגיה. אגב, היום יש קורי כוח גרעיניים של ביקוע. יכול להיות שבעתיד יהיו קורי כוח הפוכים? של מיזוג. של מיזוג? אתה יודע שעובדים על זה בצורה מאוד מאוד חזקה. הרבה מאוד שנים. גם בארץ יש כל מיני סטארט-אפים שהתחילו בדבר הזה. מאז שאני מכיר את התחום הזה, אומרים שבעוד 30 שנה זה יעבוד. וזה תמיד בעוד 30 שנה. זה עדיין נכון, כן. זה בסדר. כי צריך כל כך הרבה אנרגיה בסיסית כדי בכלל להתחיל את התהליך של הפיוז'ן. צריך הרבה אנרגיה בשביל לחמם את הפלזמה לתנאים שיהיה פיוז'ן. השמש היא, בגלל הכבידה שלה, היא מגיעה לצפופיות גבוהות ולטמפרטורות מאוד גבוהות במרכז. להשיג תנאים כאלה במעבדה זה מאוד קשה. ויש בעיות מאוד חריפות של לשמור את הפלזמה בקונפיגורציה הזאת למספיק זמן שתשתחרר מספיק אנרגיה. ואחרי זה יש עוד המון בעיות של, זה נשמע מאוד נקי הדבר הזה, בניגוד לאורניום ופלוטוניום זה נשמע מלוכלך, כי יש שם תוצרי ביקוע. המיזוג משחרר הרבה נייטרונים, הנייטרונים האלה פוגעים בחומרים שמסביב, והכל הופך להיות רדיואקטיבי. אוקיי, בעצם מייצר את הבעיה האחרת. בקיצור, לא צריך לשחרר את השמש על כדור הארץ, בינתיים זה קורה בשמשות. נכון. אז השמש, סליחה, אחרי השריפה של מימן להליום, נגמרת האנרגיה, הכוכב קורן ומתכווץ. האנרגיה, הוא משחרר אנרגיה גרביטציונית בהתכווצות והיא נפלטת. כן, אתה רוצה לשאול משהו. הוא מתכווץ, בעצם כבר אין את האנרגיה, נקרא לזה, של הפיוז'ן, שבעצם... ששומרת אותו בשיווי משקל. שומרת אותו, כן, כי הוא פולט והכל. הוא פולט, עכשיו פשוט הוא מאבד אנרגיה ואין מקור אחר. כי יש רק את הגרביטציה ואין את ה... נכון. אין את הפיוז'ן. כן, של הפיוז'ן, אוקיי. אז הוא מתכווץ, וכשהוא מתכווץ ומעלה את הצפיפות במרכז, הוא מדליק את התהליך הבא. אתה שורף הליום, נניח לפחמן וחמצן. אז הכוכב נעצר, והוא עובר לשלב שבו הוא שורף את היסודות היותר כבדים האלה. כוכבים מאוד מסיביים. זה כאילו פיוז'ן ברמה יותר גבוהה. יותר גבוהה. זה של דברים יותר כבדים, יותר פרוטונים. אתה מחבר הליום עכשיו, כמה הליומים לפחמן, נגיד. ואז אתה גם מקבל אנרגיה. אוקיי.
כוכבים מאוד כבדים עושים את התהליך הזה הרבה פעמים, שורפים את הפחמן לסיליקון, ואחר כך שורפים את הסיליקון לברזל. וברזל זה תחנה סופית. ברזל תחנה סופית. כן. ואז ברגע שהגעת לברזל, אתה מתחיל לקרוס, כבר אין מה שיעצור את זה. אוקיי. אבל איכשהו בקריסה הזאת קורה משהו, שבקריסה הזאת חלק משמעותי מהכוכב מתפוצץ ואף החוצה. אוקיי. עכשיו, איך זה קורה? אז זה דבר, יש כאלה שטוענים שאנחנו יודעים, מכל מיני חישובים נומריים, אני חושב שאנחנו לא ממש מבינים את זה. זאת שאלה שעדיין פתוחה. מה זה מתפוצץ ואף החוצה? זה בעצם, אם אתה עכשיו עם איזה טלסקופ בחלל, אתה רואה שפתאום יש מלא חומרים שמתפוצצים כל עבר. אנחנו רואים את הפיצוצים האלה כל הזמן. ביקום שאני אראה, כן, יש פיצוץ כזה אחת לשנייה. יש כמה וכמה מקרים שאנחנו יודעים להגיד אפילו איזה כוכב התפוצץ, כי הייתה תמונה של גלקסיה קרובה, נניח, מהאבל ספייס טלסקופ, והיה פיצוץ בגלקסיה הזאת, ואחרי כמה שנים חוזרים לגלקסיה, ומחפשים את הכוכב הזה שחסר. ורואים, יש כוכב שחסר, היה קודם ועכשיו הוא לא שם. הוא חסר, ואתה רואה גם... הוא בדיוק במקום של הפיצוץ. חומרים כאילו שהתפזרו לכל עבר. ואתה רואה את החומרים שמתפזרים לכל עבר, אנחנו רואים גם אצלנו בגלקסיה, וגם במקומות אחרים. בגלקסיה שלנו זה אמור לקרות אחת ל-50 שנה בערך. כבר לא קרה הרבה זמן, אנחנו מחכים שזה יקרה. אתה מחכה כי אז יש לך בזום אין. זום אין, נכון, וגם יהיה נייטרינים, שאנחנו נמדוד אותם. כן. אז א', אנחנו לא מבינים את התהליך הזה. איך זה מתפוצץ, זאת שאלה פתוחה. וגם אנחנו לא מבינים איך נוצרים היסודות שהם הרבה יותר כבדים מהברזל. נכון, כי אמרנו ברזל זה תחנה סופית, אז איך נוצר אורניום או זהב או לא יודע מה. נכון. אז אלה שאלות פתוחות, ובשנים האחרונות עסקתי בנושאים שקשורים לשאלות האלה. אגב, ברזל, למה הוא תחנה סופית? מה זה אומר שהוא הכי יציב? כאילו, למה זה יוצר בברזל ולא ממשיך? אם אתה תנסה להוסיף לו פרוטונים ונייטרונים, אתה מקטין את האנרגיה פר נוקליון שאתה שם שם. אוקיי. אוקיי. אתה לא מגדיל את האנרגיה, אלא מקטין את האנרגיה של הקשר. בסדר, נראה לי שאני מבין את הקונטקסט, למרות שפיזיקה זה לא התחום החזק שלי. וזה, אגב, זה מתחבר גם, נכון, יש סופרנובות וחורים שחורים, נכון, כוכב מת, אז הוא נהיה או סופרנובה או חור שחור, או כאילו, זה איכשהו מתחבר? כן, זה מתחבר בהחלט. הפיצוץ של הכוכב משאיר אחריו חלק מהחומר עף החוצה, אבל חלק מהחומר קורס פנימה. ובחלק מהמקרים הוא משאיר כוכב נייטרונים, שזה כוכב מאוד מאוד צפוף, זה פחות או יותר מסת שמש ברדיוס של 10 קילומטר. אוקיי, נשמע צפוף. מאוד צפוף. זה צפוף כמו הצפיפות בגרעין של אטום. אוקיי. אז חלק מהמקרים נשאר כוכב נייטרונים, חלק מהמקרים נשאר חור שחור באמצע. למה קוראים לזה כוכב נייטרונים? כי בצפיפות הזאת, רוב החומר כמעט כולו, הוא לא במצב שאין פרוטונים ואלקטרונים בנפרד. רק נייטרונים? אלא רק נייטרונים. אוקיי. נכון. נייטרונים קוראים לזה כי זה ניטרלי? כן. אוקיי. נכון. אז גם פה יש שאלה, מתי נוצר כוכב נייטרונים? מתי נוצר חור שחור? למה? זה גם אלה שאלות פתוחות. האם יש קריסה של כוכב שישר יוצרת חור שחור בלי פיצוץ? אולי יש דברים כאלה גם כן. גם כן שאלה שאנחנו צריכים להבין. טוב, נשמע שיש עוד 50 שנה לפחות, או מאות שנים של מחקר שעוד אפשר לעשות. אנחנו יודעים כל כך מעט. אני חושב שזה אחד הדברים היפים באסטרופיזיקה, הוא שיש הרבה שאלות פתוחות. הן מאוד מעניינות. אני חושב שמעניינות לא רק פיזיקאים, מדענים, אני חושב שכל אדם, כמעט שתדבר איתו על הדברים האלה, זה יעניין אותו. המאזינים יגידו תכף. המאזינים יגידו, אני חושב שרוב האנשים זה מעניין אותם להבין, כוכבים, חורים שחורים, מאיפה באנו, איך הדבר הזה נוצר וכו'. וגם זה מדע שהוא נדחף על ידי מדידות, והיכולות הטכנולוגיות כל הזמן משתפרות של לעשות מדידות, כמו דיברנו קצת על הנייטרינים, אבל גם בדברים אחרים באסטרופיזיקה, ולכן היכולת שלנו לעשות ניסויים, למדוד דברים, הולכת ומשתפרת, ואנחנו פותחים עוד את השאלות, ויכולים יותר להבין, יכולים להתקדם. כן, תכף נדבר על זה, לשלוח לוויין פעם, אולי היה עולה $1 מיליארד, אולי היום זה עולה $100 מיליון, אז אתה יכול לעשות הרבה יותר. נכון. אז
זה, אני מניח שנדבר תכף. בוא נראה, אוקיי, הבנתי את הקונטקסט. אוקיי. ואז אמרת, טוב, אז עכשיו יש עוד הרבה מדידות ואפשר ללמוד דברים חדשים, ויש עוד לא מעט שאלות פתוחות. על איזה שאלות אתה מנסה לענות עכשיו? אז זה פחות או יותר השאלות שדיברנו עכשיו, האוסף הזה של השאלות ששאלו פה. על החלקים האנרגטיים, הנייטרינים, הקרינה הקוסמית באנרגיות מאוד גבוהות, הפיצוץ של כוכבים. אוקיי, אז זה בעצם של היסודות הכי כבדים. זה בעצם מתחבר לאולטרסאט. נכון? יום, קמת בבוקר ואמרת, החלטתי, כדי לענות על השאלות האלה, צריך לבנות לוויין. זה יוזמה שלך? כן, אבל זה לא בדיוק איך שזה קרה. אוקיי, האמת שמי שקצת דחף אותי לכיוון הזה, היה צביקה קפלן. צביקה קפלן היה מנהל ממ"ג, ואחר כך הוא הפך להיות מנהל סוכנות החלל הישראלית. אוקיי. עכשיו, מכיוון שהכרנו מהעבודה של הוועדה אנרגיה אטומית, אז הוא בא אליי איזה יום אחד למשרד, ואמר לי, תשמע, אפשר לעשות משהו פורץ דרך, מדעי, בלוויין עם יכולות ישראליות, שיעשה איזשהו משהו משמעותי. כי הוא קיבל את סוכנות החלל האזרחית, יש לנו תוכנית צבאית מאוד מפותחת ומוצלחת, והוא אמר, אחת המטרות של סוכנות החלל היא לפתח חלל אזרחי, ואחד הדגשים זה מדע. ואז אמרתי, טוב, בואו נחשוב על זה קצת, ונראה אם יש דברים שאפשר לעשות והם מעניינים. בואו נראה אם יש שאלות מחקר שאני יכול להצדיק לוויין. לוויין ישראלי, ולוויין בסקאלה שישראל יכולה להרים. לא לוויין מהלוויינים הגדולים שנאסא ואסא, הסוכנות האירופית, מרימים, שזה לא יהיה בקפיביליטי של ישראל. מיליארדי דולרים. כן, זה נכון, יש את הטלסקופ, זה האבל או ג'יימס ווב, נכון? זה שכאילו כמה עולה להרים כאלה? הרבה מיליארדים. אוקיי. אז זה ברור שזה לא בסקאלה של ישראל. האם אפשר לעשות משהו באזור, כמו שאמרנו קודם, 100 מיליון, שהוא עדיין יעשה מהפכה, והוא יהיה מבוסס יכולות ישראליות. עדיין סכום אסטרונומי. 100 מיליון זה לא סכום כזה אסטרונומי. אוקיי. זה לא צ'יפ, אבל זה אפורדבל. מי מממן את זה אגב? המימון של זה הוא משותף לישראל, גרמניה וארצות הברית. בארץ, נגיד, המימון של סוכנות החלל הישראלית, שהם קיבלו מימון מיוחד לצורך הלוויין הזה, אין להם תקציב כזה, הוא בערך 25% מהפרויקט. מכון ויצמן שם סכום דומה, אפילו קצת יותר גדול. השותפים הגרמנים שלנו והשותפים האמריקאים שלנו. שהגרמנים והאמריקאים, מה הזכויות שהם מקבלים? איך זה עובד? זאת אומרת, הם שמים כסף, ומה הם מקבלים בתמורה? תמונות מהטלסקופ? בערך. אוקיי. השיתוף פעולה מדעי, כן, איך זה עובד. הם לא שמים, דרך אגב, כסף פרופר, זה נדיר שעושים דבר כזה. בדרך כלל נותנים in-kind contributions, זאת אומרת, הגרמנים מספקים איזשהו רכיב משמעותי, והאמריקאים מספקים את השיגור. אוקיי. בתמורה הם מקבלים מקומות בקבוצות העבודה של אולטרסאט. לאולטרסאט יש 13 קבוצות עבודה מדעיות. יש שם 27 קבוצות מחקר ישראליות, ו-15 קבוצות מחקר אמריקאיות, שהם הצטרפו בזכות התרומה האמריקאית לפרויקט, ויש 6 קבוצות מחקר גרמניות, 2 קבוצות מחקר בריטיות וקבוצת מחקר צ'כית, שהמדענים שלהם מקבלים את הזכות לראות את הדאטה הגולמי מיד כשהוא יגיע מהלוויין. הבנתי, זה בעצם נותן להם איזשהו יתרון תחרותי במחקר. נכון, נותן להם head start.
המידע כולו יהיה פאבליק אחרי שנה. זאת אומרת, זו ההתחייבות שלנו, שאחרי שנה אנחנו, כל הדאטה מפורסם לכל הציבור, ציבור המדעי שרוצה, שמעוניין בזה. המדענים שהם חלק מהפרויקט יוכלו לעבוד על זה שנה קודם. אוקיי, אז קטעתי אותך, פתחנו סוגריים על המימון, כן. אבל בעצם הגיע לך ראש סוכנות החלל הישראלית, אמר בוא נבנה איזה לוויין, זה נראה לי רעיון טוב, בוא נקדם את זה. כן. אמרת, אוקיי, זה שאלות פתוחות יש לי, ושלוויין לא יקר מדי, יוכל לענות עליהן. נכון. הגעת לאולטרסאט. כן, זאת אומרת, אוקיי, אז הקמנו צוות במכון, שמספר מדענים שלנו, בשותפות עם מהנדסים מאלופ ומתעשייה אווירית, ומתוכנית אתגר, תוכנית החלל הביטחונית. אז מהמכון הייתה שם קבוצה עם אבישי גליים, וערן אופק, וסגי בנמי, ואופר לפיד שהיה CTO של תוכנית החלל הביטחונית, ויורם יניב מתעשייה אווירית, וג'רמי טופז מאלופ, ואילן פורט מאלופ. קמנו איזו קבוצה, וצירפנו אליה גם כמה אנשים מקלטק, כי להם יש מחקר לאסטרופיזיקה אחת החזקות בעולם, וגם הם אחראים על JPL, שזה אחד המקומות המרכזיים שבונים לוויינים במדעים בארצות הברית, בנאסא. אז שרי קולקרני וסטרל פיני הצטרפו לאירוע הזה, וביחד שאלנו את השאלה המורכבת של אתגר מדעי מוביל, יכולת טכנולוגית לבנות את מה שאנחנו רוצים, ויכולת לעשות את זה במשקל ומחיר שיאפשר לישראל לעשות את זה. אז זה לקח בערך 2.5, ואז גיבשנו את הרעיון הזה של Wide Field UV Space Telescope. הגענו למסקנה שאפשר לעשות את זה. רגע, Wide Field UV Space Telescope. אוקיי, טלסקופ לאולטרה-ויולט. נכון, לאולטרה סגול, עם שדה ראייה מאוד רחב. ב-Wide Field, אוקיי. כן. הייחוד שלו הוא שיש לו שדה ראייה מאוד רחב ורגישות גבוהה על סגול. אולטרסאט, בעצם בגלל האולטרה-ויולט? נכון. אוקיי. נכון. הרעיון הוא שאנחנו רוצים למדוד אירועים חולפים, מה שנקרא טרנזיאנטים ביקום. איזה אירועים חולפים? זה הזכרנו קודם, פיצוצים של כוכבים, התנגשויות של כוכבים, שאולי מייצרות את היסודות הכי כבדים, ונבין איך כוכבים מתפוצצים וכו'. היכולת שלנו עד לא מזמן ללמוד בצורה שיטתית אירועים חולפים שמופיעים זמן קצר בשמיים ונעלמים, הייתה מאוד מוגבלת, כי רוב הטלסקופים הרגישים, או כולם, יש להם שדות ראייה מאוד מאוד קטנים. ואז, מכיוון שאתה לא יודע איפה יתפוצץ משהו ביקום, אתה לא יודע מראש לאן לכוון את הטלסקופ, אז לא תתפוס אותו. אם אתה רוצה ללמוד בצורה שיטתית אירועים כאלה, אתה צריך שדה ראייה מאוד רחב. זה מרכיב אחד. המרכיב השני, למה באולטרה סגול? כי הפיצוצים האלה מאוד חמים, הם פולטים את רוב הקרינה שלהם בטמפרטורות גבוהות, וזה פליטה שהיא יותר בעל סגול, שאנחנו לא רואים ושלא עובר דרך האטמוספירה, מאשר באור הנראה. אוקיי. בשילוב זה שהרקע של היקום בעל סגול הוא הרבה יותר נמוך. הרקע באור הנראה הרבה יותר גבוה, ולכן יותר קשה לגלות סיגנלים חלשים. אתה אמר שמשהו אנרגטי, כאילו פולט את האנרגיה באולטרה סגול. נכון. מה זה אומר בעצם? זה אומר, זה קשור לכמו כזה שאלקטרונים משנים את הרמת עירור שלהם, ולכן נפלט אנרגיה, והאנרגיה היא בעצם לא משהו באור הנראה, אלא משהו באור אולטרה? אוקיי. נכון. כן. ככה גם אתה מזהה איזה חומרים נפלטים, נכון? זאת אומרת, אם יש איזה פיצוץ, אז ברזל לפלוט לך אור ירוק, לא יודע מה, אז אוקיי, בשביל זה באמת שלזהות חומרים צריך ספקטרום, צריך ספקטרוגרף, לנו אין ספקטרוגרף. כן. הלוויין שלנו יזהה את הפיצוץ, הוא ימדוד את האולטרה סגול שהוא חשוב מאוד בפני עצמו, אבל מכיוון שהוא יהיה במסלול גיאוסטציונרי, הוא ידבר כל הזמן עם האנטנה שלנו בתעשייה אווירית, שתשלח את החומר למכון ויצמן, אנחנו נודיע לכל העולם על הפיצוץ שקרה בתוך דקות. ואז אפשר יהיה לכוון הרבה טלסקופים אחרים
עם ספקטרוגרפים, כדי לעשות מדידות נוספות על האירוע הזה, כדי להוציא את כל המידע זה כמו סקאוט. כמו סקאוט. הוא מזהה שהיה פיצוץ איפשהו, ואז הוא קורא להאבל, או לא יודע מה היום. כן, נכון. כולם, תסתכלו שם, יש שם פיצוץ, במרחק כמה דקות זה מספיק כדי לראות את הפיצוץ, כן, כי זה בטח, בעצם אני לא יודע, כאילו כמה דקות זה מספיק. אז זה תלוי בסוג האירוע. לחלק גדול מהאירועים שאנחנו מתעניינים בהם, אנחנו חושבים ששעה זה מספיק. כאילו, כמה זמן לוקח לכוכב להתפוצץ? הכוכב, שאלה מה זה הזמן שאתה מודד. הכוכב שהוא מתפוצץ ומתחיל להתפשט, אנחנו יכולים לראות אותו גם שנים אחרי הפיצוץ. אוקיי. אבל יש תופעות מעניינות שקורות על סקאלה זמן של שעות אחרי הפיצוץ, שאותן אנחנו רוצים למדוד, והיום זה כמעט בלתי אפשרי. היום זה כן, רק אם בפוקס הטלסקופ היה מכוון בדיוק למקום שהיה בו פיצוץ, כשאתה לא יודע מלכתחילה, אז אין לך סיכוי לראות את זה, זה כאילו אחד לא יודע כמה. נכון. עכשיו אתה תוכל לתת התראה, הנה, יש פה זה, בוא תסתכלו. נכון. זה כאילו זה, נקרא לזה פריצת דרך, נכון. לפחות לקבל חוזי על כוכב שמתפוצץ. אז כוכב שמתפוצץ זה דוגמה אחת, כוכבים שמתמזגים זה דוגמה שנייה, קריאה של כוכבים על ידי חורים שחורים מסיביים במרכז הגלקסיות, זה דוגמה שלישית, ויש עוד הרבה כאלה. אני אתן עוד דוגמה של נושא שהוא לא קשור לאירועים המאוד אלימים האלה שדיברנו עליהם, זה פליטה של הבזקים של UV מכוכבים רגילים, שהם קצת יותר קטנים מהשמש. הדבר הזה יכולה להיות לה השפעה מאוד גדולה על האם פלנטות שמסביב לכוכבים כאלה יוכלו לאכלס חיים. ואחת הדברים שאנחנו לא יודעים זה מה פעילות ה-UV, פעילות בעל סגול של כוכבים. הלוויין שלנו יראה 100,000 כאלה בצורה רציפה, והוא ימפה לחלוטין את הפעילות הזאת. והוא יוכל להגיד סביב איזה כוכבים כדאי לחפש פלנטות שיכולות לאכלס חיים. פלנטה שיכולה לאכלס חיים, יש לה יותר פליטת UV, פחות? לא הבנתי את ה... אז זאת שאלה טובה. באופן כללי, כוכב שהוא מאוד פעיל ב-UV, הקרינת ה-UV שלו יכולה להרוס כל ניסיון לייצר חיים בפלנטה שלידו. קצת שני יש כאלה שטוענים שצריך פליטת UV כדי להתחיל ריאקציות כימיות שיעשו מולקולות ביולוגיות. השמש מייצרת, נכון? UV, ואנחנו חיים פה. אבל מעט מאוד. אם היה הרבה, אז היינו צריכים הרבה קרם הגנה, וזה הבעיה. נכון. אוקיי. זאת אומרת, מעט מאוד יחסית להתפרצויות שיכולות להיות בכוכבים האלה. כן. אז זו דוגמה לעוד שאלה שהלוויין יענה עליה. יש מגוון רחב של שאלות, כי הנפח של היקום שהלוויין שלנו יוכל לראות ולגלות בו אירועים כאלה חולפים, הוא גדול פי 100 עד פי 300 מהנפח שהיום אפשר למדוד. אז זו קפיצת מדרגה ביכולת המדידה האסטרונומית בעולם, ולכן תהיה לו השפעה על הרבה שאלות באסטרופיזיקה. הזכרנו 4 או 5, יש 13 קבוצות עבודה שמתמקדות בנושאים שונים שהלוויין ישפיע עליהם. אוקיי, אז הבנתי לחלוטין את הצידוק המדעי, למה אנחנו רוצים שיהיה לוויין כזה. איך זה נראה הנדסית? איך נראה פרויקט כזה בכלל? אוקיי. הפרויקט, הקבלן הראשי, מה שנקרא, זה מכון ויצמן, אין לנו קבלן ראשי, הפרויקט מנוהל במכון, והתעשייה האווירית ואלופ הם קבלנים מרכזיים שלנו. אלופ מייצרת את האופטיקה של הטלסקופ, התעשייה האווירית מייצרת את הבס, מה שנקרא, את המרכב של הלוויין ואת כל המערכות שלו, ועושה את האינטגרציה של הטלסקופ. הגרמנים מספקים את המצלמה, את המישור הגלאים שיושבים במישור המוקד של הטלסקופ, שמודדים את הקרינה של האולטרסגול שתגיע לשם. הגלאים, הסנסורים שיושבים בתוך המצלמה הגרמנית, יוצרו גם בארץ, יוצרו בטאוור במגדל העמק. אז זה פחות או יותר המבנה של הפרויקט. נאסא מספקת את השיגור. אוקיי. עכשיו, אנחנו עובדים בצורה הזאת, כי אם אתה רוצה קבלן ראשי, זה עולה לך הרבה יותר, זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו רוצים להיות בשליטה מלאה על כל ההחלטות הטכניות שקורות בפרויקט, כדי להבטיח שזה יעמוד בדרישות המדעיות.
אז הקמנו מנהלת במכון, מי שעומד בראשה זה אודי נצר, שהיה ראש חטיבה ברפאל, סמנכ"ל רפאל, היה מנהל קמ"ג, ויש לו הרבה מאוד ניסיון בפיתוח טכנולוגי. כי זה בעיה הנדסית מורכבת, זה לא מחקר חלקיקים, זה בניית לוויין. נכון, אז לכן יש מנהלת במכון, שהוא יושב בה, עופר לפיד שהזכרתי קודם, יושב בה, ומדענים שלנו, ועוד אנשים שהיו בתעשייה הביטחונית בעבר, ומנהלים את התעשיות. תגיד, זה נפוץ שמכון מחקר מקים מנהלת לפיתוח? לא. כאילו, אני מנסה לחשוב על מקבילות. אולי בצרן, נכון? גם איזה משהו שמפתחים איזה גלאי או משהו, אז אולי יש מין... זה כאילו... לא, זה פעם ראשונה שעושים דבר כזה. זה הפרויקט הכי גדול של המדעי שאנחנו עושים בארץ, הפרויקט הכי גדול של שיתוף של אקדמיה עם תעשייה. זה השת"פ המדעי הכי גדול שלנו עם ארצות הברית. אז זה, כן. זה חסר תקדים, זה כאילו, אוקיי. כן. נכון. כן, אחד הדברים שבאמת היה צריך פה לעשות זה לבנות את המנגנון שיאפשר לעשות את זה. לא עשינו בארץ דברים כאלה בעבר, סוכנות החלל הישראלית לא עשתה דבר כזה בעבר, אז היינו צריכים לעשות הכל בפעם הראשונה. שזה גם כן אתגר בפני עצמו. אז זה יזמות מטורפת. זה, כן, זה יוזמה יפה, כן. כן, אני אגיד אולי עוד כמה מילים. התכן של הטלסקופ, שאומנם אלופ מייצרת אותו, הוא תכן שלנו. זאת אומרת, שנעשה במכון, בהובלה של סגי ונמי. יש הרבה החלטות טכנולוגיות פרופר, זאת אומרת, זה לא פיזיקת חלקיקים, זה שאנחנו עשינו אותם בתור המדענים. זאת אומרת, בניגוד לפרויקטים אחרים, מי שצריך לקבל את ההחלטות גם על הטרייד-אופס בין כל מיני החלטות טכנולוגיות, זה אנחנו, ולכן המנהלת צריכה להיות במכון. כי אתם הצרכן של הדבר הזה. נכון, ואנחנו גם בסוף מבינים היטב את המבנה הטכנולוגי של המערכת הזאת. אז יש משקל גדול לקבוצה הזאת במכון, בכל ההחלטות שנתקחות בפרויקט, גם הטכנולוגיות. כן. משקל קטן ללוויין, ומשקל גדול להחלטות. כן, הלוויין, נכון, הוא היה... עכשיו הוא כבר, המשקל שלו לא כל כך קטן כבר, כי הוא טון. אוקיי. אבל זה כי הרוב זה דלק, זה 650 קילו דלק. למה צריך דלק? כי, אוקיי, השיגור המקורי שנאס"א התכוונה לתת לנו, שזה מה שסיכמנו איתם, היה שיגור למסלול גיאוסטציונרי. אנחנו רוצים להיות במסלול גיאוסטציונרי, שזה במרחק 36,000 קילומטר מכדור הארץ, כי שם הלוויין מסתובב בדיוק במהירות הסיבוב של כדור הארץ. כן, ואז האנטנה מאותו מקום. תעשייה אווירית מקבלת, תמיד לא צריך. נכון. תמיד יש לך מרחק של דקות לתת התראה. נכון. בנוסף לזה, אנחנו רוצים להיות רחוקים מכדור הארץ, כדי שהוא לא יסתיר לנו חלק מהשמיים בשום זמן, וכי באטמוספירה יש קווים של חמצן שהם באולטרה סגול, והם עושים רקע וכל מיני בעיות כאלה. אז אם היינו מקבלים שיגור ישיר לגאו, כמו שרצינו, הלוויין היה שוקל 350 קילו, פחות או יותר. אבל באמצע הפרויקט, נאס"א החליפו לנו את השיגור, לשיגור שנקרא לג'או טרנספר אורביט, שזה מסלול אליפטי, שהוא בצד אחד קרוב לכדור הארץ, ובצד אחד ב-36,000 קילומטר. עכשיו צריך עוד הרבה דלק בשביל לעשות מזה מסלול מעגלי. כדי להביא אותו למסלול מעגלי. כן. שיתנו לכם את הטרמפ כמו שצריך על ה... אין איזה ספייסיקס אגב שהיום עושים את זה כזה במסות משגרים לוויינים? לא לגאו. אוקיי. ספייסיק משגרים הרבה מאוד לוויינים ל-Low Earth Orbit, שזה 500-700 קילומטר. לגאו-סטציונרי זה לא כזה... הבנתי, זה לא תעשייתי, זה הרבה יותר גבוה, צריך הרבה יותר דלק, זה הרבה יותר מורכב, כאילו... נכון. הבנתי, אוקיי. כן. אז יש שזה באמת סוגי לוויינים כמעט שונים, מבחינת עלות שלהם וכולי. נכון. אז זה גם אחד הדברים, זה אחד אולי, לא היחיד, אבל אחד הראשונים שיהיה לוויין קטן מדעי במסלול גיאוסטציונרי.
גם כן דבר חריג. מה האתגר הכי קשה? כל הפרויקט עכשיו, כמה שנים זה ממחשבה ועד היום? התחלנו את זה ב-2011. אוקיי. את הפרויקט, כפרויקט התנענו בסוף 2019. אוקיי. והשיגור יהיה, כמו שאמרת, עוד שנתיים וחצי. מה האתגר, מה הדבר הכי קשה שהיה? או שחשבת, טוב, הפרויקט הזה הולך להיסגר? היו כמה אפיזודות כאלה. הדברים הכי קשים להתמודד איתם לא היו דווקא המדעים או הטכנולוגיים. אפשר להגיד כמה מילים על האתגרים הטכנולוגיים, אבל האתגרים היותר גדולים היו של שיתוף הפעולה והגיוס של השותפים. הזכרתי שבתחילת הדרך היינו עם קלטק כחלק מהפרויקט, והם היו אמורים לספק את מה שהגרמנים היום מספקים. אבל בשנת 2016-2017 היה גילוי של מיזוג של כוכבים, מיזוג של 2 כוכבי נייטרונים, שפלט הרבה קרינה באולטרה סגול, זו פעם ראשונה ויחידה עד כה שראו את זה, אני מקווה שאנחנו נצליח עוד הרבה יותר כאלה. ואז נפל האסימון להרבה מאוד אנשים, שהדרך הנכונה לעשות את הדברים האלה זה על חיפוש באולטרה סגול. מה שאתה עושה. מה שאנחנו עושים. כי היו טענות לפני זה, עיוניות, שצריך לחפש את זה באינפרה אדום ולא באולטרה סגול, והוויכוח מה צריך לעשות באינפרה אדום, באקס-רייז, ב-UV, אנחנו אמרנו ב-UV. את כל כך צדקת שאחר כך רצו לעשות את זה בעצמם, זה מה שאתה הולך להגיד. אז, נכון. ואז מה שהם אמרו לנו, וואלה, זה אחלה רעיון, אנחנו נגיש לנאסא לבד את הדבר הזה, ואתם תצטרפו אלינו, בואו תהיו שותפים, אתם בכל זאת עשיתם פה משהו. וזה היה, אוקיי, ואז לא היה לנו שיגור, לא היה לנו שותף, ויש לנו תחרות עכשיו פתאום, גם מהם וגם מגודארד, שזה עוד מרכז, שהם גם היו שותפים איתנו קצת, והתחילו לעשות את זה. אז זה היה משבר מאוד רציני. איך פותרים את זה? אז הולכים לגרמנים, הלכנו לדזי. מה זה דזי? דזי זה הדויטשה אלקטרון סינכרוטון פסיליטי, זה המרכז הגרמני שבונה מכשור לניסויים של פיזיקת חלקיקים, הכי גדול. Okay. התרומות של גרמניה לסרן זה שם. ודזי גם היו שותפים מרכזיים בבנייה של אייסקיוב, שהזכרנו בהתחלה של נייטרינים. אז אנחנו מכירים. ואז אמרתי להם, תשמעו, יש איזה אחלה רעיון, מה אתם אומרים, אנחנו נעשה לוויין כזה קטן, וזה אחלה, ופה. אולי אתם רוצים לתת את המצלמה. שאתה כבר 5-6 שנים לתוך הפרויקט. נכון. ואז הם היו ממש, תוך כמה חודשים, הם אמרו, כן, אנחנו בפנים. ואז, זה היה 2019. ב-2019 לא היה תקציב מדינה, כי חלק מההתנהלות הטובה של הממשלה שלנו, לא היה תקציב מדינה כמה שנים, אם אתה זוכר. אין לנו שיגור מנאסא. ואנחנו אמרנו אוקיי, אם אנחנו לא נצליח עכשיו להניע את הפרויקט, זה לא יקרה. אז הגרמנים אמרו, אנחנו בפנים, אנחנו שמים את זה, למרות שאין שיגור מנאסא וזה, ומכון ויצמן אמר, אנחנו נשים את החלק שלנו, וסוכנות החלל הישראלית אמרה, למרות שאין תקציב מדינה, ואי אפשר להתחייב להרבה שנים וזה, נראה לנו שאנחנו על זה, אנחנו נכנסים, קיבלו את הקומיטמנט, ואמרו, אנחנו גם נדאג להביא את השיגור מנאסא, ואז התנענו את הפרויקט. והם הצליחו בסופו של דבר, כן הצליחו להביא שיגור מנאסא, למרות שקלטק עושים במקביל משהו דומה? אז ב-2021 נאסא החליטה לא לממן את קלטק ואת גודארד, ולתת לנו שיגור. יפה. כן. איך הצלחתם לשכנע? כבר היינו בתהליך עם נאסא, הרי, ניסינו לקבל את המימון של נאסא עם קלטק ו-JPL לחלק שלהם. אז נאסא הכירו את הפרויקט. והיה עליו כבר 2 ריוויוז מדעיים מאוד טובים, מאוד תומכים. ואחר כך העובדה שקלטק וגודארד הציעו בעצמם פרויקטים מאוד דומים, זה עוד יותר חיזק את הקייס הזה, ואנחנו היינו הרבה ahead. וזה, פה נאסא יתנו רק את השיגור ויקבלו את כל האירוע. וקלטק ביקשו מהם יותר? קלטק ביקשו את כל הפרויקט. אוקיי. אז זה יותר קוסט אפקטיבי. כן. לתת שיגור בלבד, בטח גם שהם לא נותנים לך את השיגור שרצית. נכון, בטח שהם לא נותנים את השיגור שרצית. אז
אז הפרויקט בעצם די נסגר. ניצחת את התחרות. חכה, אנחנו עוד לא בחלל. קלטק ו-JPL הגישו פרויקט הרבה יותר גדול, לוויין שהוא משמעותית יותר גדול משלנו, ב-UV עם Wide Field, שיהיה אחרי אולטרסאט, אבל לא הרבה אחרי. ואם אנחנו נפספס, אז התחרות שם. אוקיי, אז כל אחד מצא את הנישה שלו. אתם עושים קטן ומהר, והם יעשו גדול ועוד הרבה זמן. לא כך הרבה זמן, 31, כן. לא, זה הרבה מאוד זמן לחקור, נכון? זאת אומרת, אם אתה משגר ב-2027. אם אנחנו נשגר בזמן, יש לנו את הזמן שלנו לעשות את מה שצריך, כן. קשה, זה באמת אירוע קשה. כן, היה שם הרבה... וזה נופל עליך? או שכאילו כל המימון והמשבר, כן. המשברים האלה, כן, זה נופל קודם כל עליי. כי אתה יזם, למרות שיש את המהנדס מערכת שבעצם ראש המנהלת וכו' וכו', בסוף אתה היזם של הדבר הזה. נכון. למרות שעכשיו בשנים האחרונות, ראש המנהלת, אודי נצר, הוא מאוד חזק גם כן, ואז חלק גם נופל עליו. אז אנחנו ביחד באירוע הזה. יש עוד סיפור כזה של משבר? לצערי, כן. אפשר להמשיך פה גם מאוד שעה. אפשר להמשיך עוד. שנתיים אחרי כן, שצורבוקן היה המנהל של המשימות המדעיות של נאסא, צורבוקן הוא זה שהיה אחראי הבנייה של ווב. והוא זה שביקר במכון ויצמן ב-21 וזה, והתחייב על השיגור. והם הודיעו לנו ב-21 שהם מצטערים, אבל יש קשיים תקציביים ויש זה, ואולטרסאט לא בשורת תקציב של נאסא בקונגרס. אגב, מה זה, כאילו, כמה כסף זה? זה 20 מיליון דולר? לא, התרומה האמריקאית היא יותר קרובה ל-50. אוקיי, זה משמעותי. רק כדי לשגר? אז השיגור כנראה יעלה להם 40, והם נותנים כסף, הם מממנים את המחקר המדעי גם. חצי מהפרויקט. לא, הפרויקט כולו זה בערך 175 מיליון דולר. אוקיי. אם סופרים את השיגור ואת האופריישן אחרי ששולחים את הלוויין, יש אופריישנס, ויש מחקר מדעי, אנחנו בונים במכון Science Operation Center, שצריך לקבל את כל הדאטה ולנתח אותו ולהודיע לעולם, ולעשות ארכייבים ולעשות דאטה אנליסיס וכו'. ויש אנשים שזה המומחיות שלהם, זה עוד פרויקט שהוא במקביל לפרויקט של הלוויין, כדי שכל התשתית הזאת תהיה מוכנה כשהוא יהיה באוויר. יש פה עוד אנשים, ערן אופק, יוסי שוורצוולד, ברק זכאי, שמובילים את הדברים האלה. אז זה בערך 175, ושלהם זה 50, כן. אז בקיצור, היה לנו עוד משבר כזה, וצלחנו גם אותו. איך זה, אמרו לך, אוקיי, זה לא בתקציב, לא מעלים את זה לקונגרס. כן. מה עושים? אז אמרנו, חברים, אתם נסוגים מההתחייבות שלכם, זה לא ראוי בין מדינות, הפעלנו את שר המדע, את ראש סוכנות החלל, את המל"ל, ואחרי כמה איטרציות הם אמרו, לא, זה לא הבנתם, זה רק איזו תקלה קטנה, היה שם, זה כן בתקציב, זה הכל בסדר. כן. קשוח מאוד. כן, נכון? כן, תראה, זה לגייס מאות מיליוני דולרים מכל מיני משקיעי VC, ובסוף להבטיח שאולי בסוף זה יכניס, זה קושי מסוג אחד. לגייס מאות מיליוני דולרים ממדינות ומכוני מחקר, שהתוצר בסוף הוא מחקר וידע, זאת אומרת, אתה לא רואה, זה לא דולרים כמו אל מול דולרים. כן. זה דולרים אל מול ידע, זה נשמע לי אתגר אחר לגמרי. זה אתגר אחר, נכון, זה גם גופים אחרים, זה סוג אחר של... אבל צריך לזכור, פה הייתה גם התגייסות של הקהילה הישראלית, ששיקפה לסוכנות החלל, שזה דבר מאוד חשוב, כן? אני זוכר שהיה איזשהו אירוע באוניברסיטת תל אביב דווקא, שהיה איזה יומיים על אסטרופיזיקה וזה, וביקשו ממני לדבר על הלוויין, והיה
הזמנתי את המנכ"ל סוכנות החלל ואת ראש הדירקטוריון שלהם, אז הם כדי לבוא לשם וזה, והם ראו את התגובות שהיו בקהל על הנושא הזה, ראו את ההתלהבות של כל הקהילה, וזה היה מאוד חשוב לשכנע אותם. אז צריך לגייס את הקואליציה הזאת, ושוב, היה לנו קואליציה בינלאומית, גם התמיכה של האמריקאים, ההתלהבות שלהם בנושא הזה, ושל הגרמנים. תשמע, אני מרגיש שעוד אפשר לדבר עוד שעות, גם על אולטרסאט, וגם על פרקים אחרים בתרומה שלך, נכון? על הקורונה, ועדה לאנרגיה אטומית, שאני בטוח שיש המון סיפורים. כן. מתלבט, אתה רוצה אולי להגיד משהו על התקופה הזאת? על התקופות. על התקופות הללו? כן, אפשר להגיד כמה דברים שאולי הם משמעותיים. אחד, אולי נתחיל מזה שאני חושב שלאקדמיה בכלל יש גם תפקיד וגם אחריות משמעותית להיות מעורבים ולהשפיע ולתרום בנושאים לאומיים כמו קורונה, כמו הסכם גרעין עם איראן, נושאים שהם משברים לאומיים גדולים. החוזק של האקדמיה במצב של משבר, כמו משבר קורונה, זה היכולת של אנשים לעשות ניתוח של נתונים, להביא לתובנות נכונות, ולתת פרדיקציות נכונות, במצב שיש אי ודאות גדולה, ושזה לא מצב שעברנו אותו 10 פעמים, ואנחנו כבר יודעים מה לעשות, פשוט כי טעינו בעבר, ועכשיו אנחנו יודעים מה לעשות, אלא אתה צריך לעשות את הניתוח הזה, ולתת איזשהם מסקנות. ואני חושב שבאקדמיה יש יכולת מאוד גבוהה לעשות דברים כאלה. עכשיו, לאקדמיה יש גם, נגיד, מגבלות בהקשר הזה. יש הבדל גדול, הזכרנו את זה קצת בהתחלה של השיחה, יש הבדל גדול בין מחקר מדעי לבין מחקר או ניתוח שאתה צריך לעשות בזמן משבר כזה חריף. במחקר מדעי, אתה צריך ללכת לכיוון ספקולטיביים, high risk, high gain, לחקור דברים שאולי נראים לך מופרכים, אבל אולי יש סיכוי קטן שהם נכונים, ואז תהיה לזה משמעות מאוד גדולה. ואתה צריך לקחת את הסיכונים הגדולים. דבר שני, התהליך שבו מגיעים לאמת המדעית הוא מאוד ארוך ומורכב, יש הרבה עבודות, רובם המכריע שגויות, ויש תהליך ארוך של בקרה וביקורת, ולוקח שנים עד שמגיעים לתשובה הנכונה. זה הדרך שבאקדמיה רגילה לעבוד. זה לא מתאים לזמן של משבר, שבו אתה צריך לקבל החלטות מהר, אתה חייב ללכת על הדברים שהם הכי סבירים שהם נכונים, אסור ללכת ל-high risk בדברים כאלה. אז זה סוג אחר של עבודה. ונקודה משמעותית נוספת, כדי שאפשר יהיה להשפיע, צריך להיות איזשהו קשר קיים, איזה מנגנון קיים של קשר עם דרגים של קבלת החלטות, או מקצועיים, בעיקר דרגים מקצועיים נניח במשרדי ממשלה. כי אם הקשר הזה לא קיים לפני משבר, הוא לא ייווצר פתאום, תוך כדי המשבר. אתה צריך שאנשים יכירו אותך, שאנשים יסמכו על מה שאתה אומר, שהם ידעו, אוקיי, יש מישהו שיכול ללכת לשאול אותו, ואני אסמוך על משהו יגיד. צריכה להיות קבוצה של אנשים באקדמיה, שרגילים לשאול שאלות אחרות קצת, ולהסתכל על דברים לא בשאלות האקדמיות הרגילות, אלא בהקשרים האלה של משבר. אז אתה צריך דבר כזה שיהיה קיים, כדי שאפשר יהיה להשתמש בו בזמן משבר. אני חושב שזה מאוד חשוב שזה יהיה. אני חושב שבקורונה הצלחנו לעשות את זה, הצלחנו להשפיע בצורה משמעותית על קבלת החלטות שהיו מאוד מאוד משמעותיות למה שקרה במדינה, ושהמחיר מאוד כבד לטעויות אם היו נעשות. אגב, אתה בעצם ניתחתם את הנתונים, אתה והקבוצה שלך, נכון? ובסוף ייעצתם לדרג הנבחר, מקבל החלטות מה לעשות.
אבל בסוף זה יצא, נכון? הרגשת שכל ההמלצות מיושמות, או שבעצם היו שיקולים אחרים, שבעצם גרמו רק לחלק מההמלצות להיות מיושמים? בוודאי שלא כל ההמלצות מיושמות. בוא נגיד, בחלק הראשון שלה, ממש ההתחלה, מרץ, אפריל, מאי, שהייתה היוודות מאוד, זו הייתה היוודות הכי גדולה, היה פה קצב גידול של מאוד מאוד מהיר, הכפלה של המספר כל 3 ימים, זו הייתה סיטואציה מאוד לא ודאית. אז שם כשעשינו ניתוח ונתנו תחזיות, ואחרי כמה פעמים ראו שהתחזיות האלה הן פוגעות, והיה חשש מאוד גדול, אז שם כן אני חושב מאוד סמכו על מה שאמרנו. אז קבלת החלטות, היה צריך להחליט שלא ללכת לחיסון עדר, היו טענות מצד הרבה אנשים, גם אנשים באקדמיה, גם אנשים בכירים, שמספר החולים שאנחנו מגלים הוא הרבה יותר קטן ממה שיש באמת באוכלוסייה, ולכן שיעור החולים קשה הוא הרבה יותר קטן ממה שאנחנו חושבים. כן, שכבר עברו ולכן, בעצם. כן. אם ניתן לזה חיסון, הכל יהיה בסדר, וזה מה שצריך לעשות. ואז לא צריך לעשות סגר, וצריך לקחת בדיקות ולהפנות אותם לציבור הרחב, ולא רק במעקב אחרי שרשראות ההדבקה, יש לזה השלכות פרקטיות. אם היינו עושים את זה, זה היה פה קטסטרופה. היה איטליה. היה איטליה, נכון, בדיוק. אז את זה אני חושב, שם באמת במידה רבה עזרנו למנוע ולעצור. ושם קיבלו החלטות, גם היה קל יחסית, לא צריך היה מנגנון מאוד יעיל למימוש של ההחלטות האלה, אז עשו אותם. בהמשך, היו לנו עוד המלצות על איך לצאת מהסגר, תו סגול, אם אתה זוכר, היה דבר כזה שאנחנו המצאנו. להקים מנגנון לקטיעת שרשרות ההדבקה, שלא יכול להיות במשרד הבריאות, כי אין להם יכולת אופרטיבית, הרבה המלצות כאלה. אחרי שכבר יצאנו מהסכנה הגדולה מהגל ההוא, שם כבר היה הרבה יותר קשה, וכל מיני לחצים פוליטיים, כל מיני שרים, כל שר רצה לקבל איזה קרדיט על זה שהוא פותח משהו למקורבים אליו, ואז שם זה כבר היה הרבה פחות טוב, לא קיבלו החלטות כמו שצריך, יצאו מהסגר לא טוב, לא הקימו את המנגנון כמו שצריך למניעת שרשרות ההדבקה, זה התעכב חודשים בגלל מריבות שם. אז זה היה הרבה פחות טוב. כן. מזל שקיבלנו את החיסון מוקדם, אתה אומר, כי אחרת בכל זאת היינו נכנסים לקטסטרופה. אני לא יודע, אבל היינו נכנסים לעוד גל ועוד גל ועוד גל, ונכנסנו לעוד גלים כאלה בגלל שלא יצאנו נכון, אבל כן, אבל ההחלטות היו הרבה פחות אופטימליות. וזה לא רק העניין של קבלת החלטות, המנגנון של ניהול המשבר היה מאוד חלש. מנכ"ל משרד ראש ממשלה צריך להיות מסוגל לארגן את כל משרדי הממשלה, לעשות עבודה מתואמת. היית מצפה שתהיה עבודת מטה בכל משרד, שמשרדים ידברו, יביאו חלופות לדיון, יקבלו החלטה. הדברים האלה לא קרו. לא הייתה עבודת מטה מסודרת בשום משרד. היו מגיעים לדיונים, כל אחד עם איזה שולף מפה ושולף משם. זה לא נועל טוב המשבר הזה. אז גם יש בעיה של יכולת. אפילו יישום ההמלצות היה מאוד בעייתי, כי הדבר הזה לא נוהל. כלומר, זה לא כמו לנהל שיגור של לוויין. לא, זה עם הגאונים של ויצמן אני חושב שבעבר היו לנו אנשים מאוד חזקים בתפקידים של מנכ"ל משרד ראש הממשלה, מנכ"לים של משרדים ממשלתיים. בשנים האחרונות, כבר לצערי די הרבה זמן, יש תהליך מכוון של מינוי אנשים לא מתאימים לתפקידים האלה. שנמדדים לא על היכולת שלהם, אלא על נאמנות שלהם, כל מיני דברים. אנחנו נדבר בפרק הבא. זה בפרק הבא. תשמע, אני חושב שהרבה מאוד זמן לא למדתי כל כך הרבה דברים חדשים בשיחה,
אני רוצה ברשותך שאלה לקראת סיום. כן. הרבה מהחוקרים בתחילת דרכם, נראה לי מסתכלים על הדרך שעשית, והם מתחילים את הדרך שלהם בתקווה שהם יעשו דרך דומה לדרך שלך מבחינת היכולת השפעה ומחקרים וחיבור בין אקדמיה לנושאים לאומיים. יש לך אולי כמה טיפים לאיך להיות חוקר טוב, איך להשקיע במה שחשוב, איך לשים בצד את מה שפחות? יש לזה מחשבות על המסלול שלי, אני לא בטוח שזה מתאים לכל אחד ושזה נכון באופן כללי. אני חושב דבר ראשון צריך לעשות מה שמאוד מעניין אותך. אתה צריך להתלהב מהשאלות שאתה שואל והדברים שאתה חוקר, אחרת זה לא עובד. אז זה דבר ראשון. דבר שני, לא לקבל את המוסכמות בתחום שאתה עובד בו, תמיד להטיל ספק, תמיד לשאול שאלות, וזה דורש לפעמים עימותים עם הקהילה שאתה חי בה, אבל אני חושב שזה חיוני בשביל לעשות דברים משמעותיים. עכשיו, להיבט של תרומה לקבלת החלטות, לביטחון לאומי, דברים מהסוג הזה, אז זה תלוי מאוד אם זה מעניין אותך או לא. מי שזה מעניין אותו והוא רוצה לעשות את זה, אז אני חושב, הוא קודם כל צריך להבין שזה לוקח זמן, וזה אומר שהוא יוותר על דברים אחרים שהוא עושה. זה הדבר המרכזי. צריך להשקיע זמן, וזה לוקח מהמחקר שלך, אתה צריך לדעת שאתה מוותר, ואתה תעשה פחות, אבל מצד שני, אם אתה עושה עבודה טובה ומספיק טובה, זה לא נורא כל כך אם אתה מוותר על 20-30% מהזמן. זה לא מה שיקבע אם אתה תצליח או לא תצליח בסוף. יותר יקבע היכולת שלך לחלק את הקשב. אגב, אני יכול לטעון שגם להפך, זאת אומרת, דברים שעשית ברמה הלאומית, אולי אחר כך עזרו לך, כשאתה במשבר מול נאסא, להפעיל את השר שיעזור לך לקבל מימון. זה נכון, אני חושב שזה מאוד נכון, כן. ההיכרות עם המערכות היא בהחלט עזרה כדי לשכנע ולהעביר את הדברים, זה נכון. אז לעשות את מה שמעניין, זה בסדר להשקיע 20-30% מהזמן בדברים שהם לא רק מחקר. ולשמור על היושרה המדעית. בסוף היכולת שלך להשפיע על דברים מחוץ לעולם המדעי, נשענת על זה שסומכים עליך שאתה נקי מכל שיקולים זרים. אז גם אם אתה לא מסכים עם מישהו, אתה מתווכח איתם, אתה אומר להם לעשות דברים אחרים, הם יכולים לקבל את זה. כי הם לא מייחסים לזה איזושהי כוונה, איזשהו hidden agenda, אומרים, אוקיי, זה העניין המקצועי. אז חשוב מאוד לשמור על היושרה המקצועית, זה הכוח שלנו בתור אנשים מדעיים, טכנולוגיים, וזה מה שמאפשר לנו לעשות את האימפקט החוצה. מדהים. תשמע, ממש מרתק. אנחנו נדבר עוד שנתיים שוב אחרי השיגור. נראה אם אנחנו מגדלים פיצוצים של כוכבים. כן. כן. נחזיק אצבעות. המון תודה שבאת. תודה על הרעיון. ותודה לגוגל פור סטארט-אפ שמארחים אותנו פה. ועד כאן שיחת בוגר.